הוא קנה כרטיס בזול אל הרבי הגדול, הוא קרא את התיקון כל שעתיים, את הציון לא עזב להתפלל גם כואב, הוא נסע איתי לאומן כל חודשיים, אבל יום אחד הוא קם עדיין מנומנם, חיפש את הדרכון בארון, ובמקום שהוא היה רק הנרתיק שלו שעה שהכניס את כל כולו לשיגעון. כי לאומן נוסעים מהר אל הצדיק להתאר, אז אם אתה רוצה אחי להציל את נשמתך כדאי שאולי קצת תמהר. נתפס לו הכתף ולכל אדם פנה בשאלה, איפה הדרכון נמצא, אם ראו בסביבה רק מתוך נימוס ענו לו בשלילה. הוא גם תר בכפר לעיר במצב מאוד שביר, הדיפרסיה במוחו השתוללה, וכשפנה חסר עונים אל תוך משרד הפנים קיבל אותו פקיד הקבלה. כי לאומן נוסעים מהר אל הצדיק להתאר, אז אם אתה רוצה אחי להציל את נשמתך כדאי שאולי קצת מהר. בכל פעם הוא רקד ברחובות והפיץ את החוברות, בזרועות בחור אחד ראה אותם, לא ידע מה לעשות אם לצחוק או רק לרקוד, מה שלא יהיה הוציא את הגיטרה, את ההוא לצד לקח ורקד עם האזרח, ומאז לא שכח להיות שמח. כי לאומן נוסעים מהר אל הצדיק להתאר, אז אם אתה רוצה אחי להציל את נשמתך כדאי שאולי קצת תמהר. הוא קיבל את הישועה ונסע לאומן להחליף כוחות, ומאז ועד היום גם בגשם גם בחום הוא יוצא כל יום לרקוד ברחובות. כי לאומן נוסעים מהר אל הצדיק להתאר, אז אם אתה רוצה אחי להציל את נשמתך כדאי שאולי קצת תמהר, ואם אתה לא מאמין תצעק נא.